היי. זה אחרי השיר. וידבר אדוני אל משה למור. דבר בני ישראל למור, אישה כי תזריע, וילדה זכר, וטמאה שבעת ימים, כי מנידה דבותה תטמע. יש גמרא מסכת יומא, בדף פבט. שם הגמרא אומרת, עוברה שהריחה, זה משנה, מסכת יומא. אם אישה בהיריון הריחה ריח של מזון ורוצה לאכול ביום הכיפורים, מה עושים? אז המשנה אומרת שצריכים להאכיל אותה. אם היא במצב שלא טוב, צריכים להאכיל אותה, סכנה. הגמרא אומרת, היה מעשה שאיזו עוברה הריחה, הלכו לרבי לשאול אותו. אמר להם רבי, זה לפני שנפסקה ההלכה. לכו תלחשו לה באוזן, תאמרו לה, כדי שהעובר ישמע, אולי ישפיע עליו. תאמרו לה, שהיום יום כיפור ואסור לאכול. לחשו באוזן, נרגעה נעתה, בריאה. חזרה לאיתנה. נפק ממנה רבי יוחנן. רבי יוחנן האמורה. קרא עליו רבי, הוא אחר כך תלמידו של רבנו הקדוש. ביוחנן האמורה, כמה פעמים יש בגמרא, היה הולך יחד עם רבי, לושב, לומד אצלו. היה מהתלמידים שלו. רב, שמואל, רב אפס, וגם רבי יוחנן. רבי יוחנן נשאר בארץ ישראל. הם כולם נסעו אחר כך לבבל, אחרי שנפטר רבי. אבל רבי יוחנן נהיה מרד, הרעד, ישראל. קרא עליו רבי, בטרם את צורך בבטן ידעתיך, טרם תצא מרחם מקדשתיך. אבל ממשיכה ואומרת, אחרי דור, שתי דורות, רבי חנינה, סתם רבי חנינה שיש לנו בגמרא, זה נכד של רבי חנינה בן דוסה. כך כותב סדר הדורות. היה גם מעשה כזה, שאישה הריחה ביום כיפור, הריחה איזה תפשיל, והתעלפה, רוצה לאכול, אמר להם, לכו תלחשו לה באוזן. לחשו לה באוזן, לא נרגע. מה, בסוף מי יצא? שבתאי עציר פרה. זה היה איש נוכל, היה אוסף פירות, ירקות, בשעת הזול, כדי שיהיה מחסור בשוק, והמחירים היו קופצים, ואז הוא היה משחרר. אמר עליו, זורו רשעים מרחם. אז כל אחד אותו זה. אומר רב החידה, זה הפירוש. פרשה הקודמת, להבדיל, בפסוק האחרון, להבדיל בין הטמא ובין הטהור, ובין החיה הנאכלת, ובין החיה אשר לא תאכל. ידוע שהיולדת נקראת בשם חיה. שכן אמר שם, ותראינה מילדות האלוהים ולא עשו, אז אמר להם, מדוע עשיתם הדבר הזה? מי זה פרעה? מחשמו. אמרו לו, כי חיות הנה, וטרם תבוא עליהן המילדת וילדו. לא מנקראת חיות, על שם שהן מביאות חיים לעולם. יולדות ילדים. אז היולדת, יש מה חיה. אז אומר, בין החיה הנאכלת ובין החיה אשר לא תאכל. הרי זה אמר, אישה כי תזריע וילדה זכר. אומרת הגמרא, אחרון, אחרון, חביב. למה? כל הפרשה שעברה דיברה על הבהמות, החיות, העופות. יש לך רשימה מאוד מעניינת שם. כמעט איזה שתי מפלגות מאלה שרוצים לבטל את התורה. כולם מופיעים שם. זה משהו פלא. גם בהמה, גם חיה, גם עופות. הכל יש לך. אלה שהיו ואלה שנמצאים, לא לכם, חוץ מכם. אז אם כן, ואחרי זה בסוף פתאום נולד בן אדם, מה קרה? תביא את האדם קודם. אחרי שאמר חיה נאכלת, לא נאכלת, אישה כי תזריע. אלא, בגמרא אומרת, אחרון חביב. מה חביב?
כמו בבריאת העולם. בריאת העולם, בהתחלה נברא אור וחושך, רקיע, אחר כך תשעים, הרי זה מאורות, אחר כך בעלי חיים, דאגים, בא בן אדם, שימצא הכל מוכן. וגם, כיוון שהוא אחרון חביב, אומר איפה תראה גם אצל אלופי עשיו. אלופי עשיו בפרשת וישלח. אלה אלופי עשיו לתורתם וכולי, אלוף שמה, אלוף מזה, אלוף קורח, אלוף שחור לבן, אלוף זה, אלוף זה. בסוף אומר, אלוף מגדיאל ולא עליכם, אלה בין המלאכים אשר מלאכו מארץ אדום, בין אבן באור, וכולם, בנעם שם גם, כולם. העיקר, בסוף מה? וישב יעקב ארץ מגורי אביו. אחר כך הביא את בני יעקב, אלה תולדות יעקב, יוסף. אז תמיד אנחנו בסוף. לכן, נביא חיות טהורות, בסוף אדם. עכשיו יש שאלה, ודבר השם משה למור, דבר את בני ישראל למור. למה פעמיים למור? השם דיבר אל משה למור, אז אמר למור. עוד פעם, דבר את בני ישראל למור. על מה, למה צריך פעמיים להגיד למור? אלא אמר לו, אחד, תאמר לנשים, תאמר להם. ואז למה פעם שנייה, מה צריך? אומר האור החיים, עליו השלום, הוא מקשה את הקושייה הזאת. תרץ שהפעם השנייה זה יהיה לעם ישראל להגיד להם שאנחנו עם טהור, אנחנו לא דומים לגויים. זה לא מה שרוצים פה לעשות לנו, שם הצילנו, לעשות לנו ארץ של גויים, ממש. אין שבת, אין תורה, אפילו הכותל המערבי נלחמים עליו להוציא אותו מפה. מה יש? הפרגב זה אין הוא לחזו, מזלי הוא חזה. הם יודעים שהשכינה לא זזה משם, וזה שורש קיומנו. ושם ביתי, בית תפילה יקרה לכל העמים. אז באים להפריע שם. אפילו שאין להם רווח בזה, באים להפריע. בני תורה. מה עושים לך בני תורה שהם לומדים תורה? מה שמפריע לך? וכי אתם צריכים, חסר לכם חיילים לצבא, מה יש מחסור? יש להם די ויותר, כן ירבו וכן ירבה וכן יפרוץ. אלא להפריע. אפילו על המילה יש להם גם כן מלחמה. לכן אמר למור, מה זה למור? אומר אמרות אדוני, אמרות טהורות, שאנחנו עם טהור, עם קדוש, לא עם ככל הגויים. וציווה אותנו על מילה. מקשה עוד פעם, עוד גם כאן, לכאורה זה כפול. אומר, ויום השמיני, ימול בשר עבודתו. כבר בפרשת לך לך, שם כבר הזהיר אותנו והסביר, וכמה הלכות של מילה יש לנו כאן, למה היה צריך פה, בפרשת לך לך להגיד? אלא אומר, זה העניין, שתדע, ביום השמיני. אז פשט הגמרא אומרת, ששם לא כתוב ש... לא למדנו שצריך ביום. כתוב שבין שמונת ימים, אבל לא כתוב ביום. ביום השמיני, ביום ולא בלילה. שצריך ביום. וכן ביום, בוקר. לא יחכה לצהריים עד שיבוא הדודים והדודות מקפריסין, אני יודע מאיפה, מרומניה. לא, אלא על הבוקר תעשה ברית מילה. זריזים מקדימים. וכן מה זה בוקר? לפני תפילת מוסף, כך מובן בפוסקים. אם יש לי כעת ראש השנה, יש לי כעת תקיעת שופר, ויש ברית ילד למול אותו, מה אני עושה? אומר, קודם תמול, אחר כך, למה? מה העניין? אלא מחוץ לזריזים מקדימים. אבל זה מצווה, וזה מצווה, זה דאורייתא, וזה דאורייתא. אלא זה כנגד אברהם. מי הנימול הראשון בעולם? אברהם אבינו. אחר כך שופר זה בא כנגד יצחק, להזכיר לנו את עקדת יצחק. לכן צריך למול קודם. המהר"ל עליו השלום, ראש חכמי אשכנז, הוא הביא עליו תלמידו, שהוא היה מוהל מעצמו. פעם אחת היה תינוק למול, הביא אותו, אחרי ספר תורה מיד, מל אותו, ומצץ את הדם ולא ניגב את השפתיים.
שפתיים שלו היו עדיין עם דם, ושם שופר ותקע. זה לא חציצה, כיוון שזה דבר שעובר, זה נוזל. לא, ושם שופר ותקע. ולמה באמת, מה העניין? אלא העניין שתדע, ברית מילה, מעלתה גדולה מאוד. חבל שהיום יש כאלה עושים את זה באולם, עם שומרים ועם זה. פעם היה ברית מילה, בתי כנסת, היו באים אנשים לאלפים, כן מוזמנים, לא מוזמנים, לא בשביל ממתקים, אולי טופי אחד היה לוקח. ואם לא חצי, לא היה מעשה עם רבי חיים ויטל, יום אחד רבנו הארי עומד איתו, מסתכל עליו, אומר לו, אתה היום אכלת תולעת, חצי תולעת אכלת. אמר, איפה אכלתי תולעים? אני נזהר מתולעים. אמר לו, יש לך בכיס גלוסקמה. גלוסקמה זה עוגיה. היית בברית מילה, והיה שם, חילקו עוגיות, אז הוא מכאן יצא מנהג. הוא לקח חצי, אכל חצי, ואמר, חצי ייתן לאשתו. לסגולה. אמר לו, תוציא את הגלוסקמה, הוציא, מצא שם חצי תולעת. היה בתוך הגלוסקמה. אמר לו, ראית? אז אם כן, היו, מה היו עושים? לא היו יושבים לסעודה, היה בבית הכנסת, כולם באים. תראה, הרב חידם מביא בירושלים, היו עומדות הנשים מהבית של היולדת עד בית הכנסת. ומעבירות מזו לזו, מזו לזו, ועושים לו כולנו. איזו שמחה גדולה, וכולם שם שמחים, והכל הולך כמו שצריך. עכשיו, מה יש במילה? למה ביום השמיני דווקא? יש תירוצים שונים. היום השמיני, להורות שאנחנו מעל המזל. המזלות הם שבעה, יש שבעה ימים, כנגדם שצם חנקל, שבתאי, צדק, מאדים, חמה, נוגה, כוכב, לבנה. כל בוקר שולט אותו מזל של אותו יום. אבל כל השבעה תחת, לכן שבת אפילו, תחת המזל, מה אפילו שבת תחת המזל? כוכב שבתאי. אומר ספר יצירה, כך הביאו גם המפרשים, הוא שבתאי כוכב של חושך וצל מוות, נזק והפסד. לומר לך, מי שעובד בשבת, לא רואה בסוף שום נחת והכל הפסדים. לכן כוכב שבתאי, ידוע, זה היה חושך, לא עליכם. שבתאי, צדק, זה יום ראשון. זה הולך לפי סדר הימים. מאדים, יום שני. לכן תקיף. לכן אז זה הדרך. אז אומר, אז תדע שאנחנו מעל המזל. מחכה לתינוק הזה. הוא נולד, עבר עליו שבתאי, צדק, מאדים, חמה, נוגה, כוכב, לבנה. עכשיו בא ביום השמיני, הוא מעל המזל, הוא יצא מהמזל, אנחנו מלאים אותו. אחרי אמר, ביום השמיני, אמול ושר, אורלתו. אז מלאים אותו. וגם מטעם שמילה תדיר, שופר לא תדיר. וכן ביום הכיפורים, אם בא, אז לפני מוסף. למה, מתי המחילת עוונות העיקרית ביום כיפור? זה במוסף, שם אומרים סדר העבודה וחזרת השעת. אז יום כיפור זה יום כזה גדול, אבל מילה היא תדירית, תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. היה עליו השלום, רבי שמעון קיירה, יש אומרים שהוא, מחבר הלכות גדולות. יש לנו ספר גדול בהלכה שכמה דברים הרמב״ם חלק עליו. אז אומרים רבי שמשון קיירה, מאיפה בא השם הזה קיירה? קיירה זה בשפה שלהם היה נר, נקרא קיירה. אז רבי שמשון בצרפתית, הוא היה בצרפת. הוא היה, כנראה היה מוכר נרות. אז קראו לו רבי שמשון קיירה. ואומרים שהוא היה תלמיד של רבי גאון בבבל. אחרי זה משם נסעו לצרפת ולגרמניה, יש מהם לצרפת, יש לגרמניה. רבי גאון כותב עליו רבי שמשון בסראווי, מהעיר בסרה שבבבל, שם הוא. אז בקיצור הדברים,
היה שם, והוא היה, נעשה, אחר כך נסע לצרפת, היה ראש הרבנים. מובא גם בתוספות ועוד, מזכירים אותו. וכתב את ספר הלכות גדולות, לכן אתה רואה בספרים בהג. מי זה בהג? בעל הלכות גדולות. האמת שיש דעות שונות מי המחבר, אבל יש מהפוסקים שכתבו שזה הוא, כי הוא הסתיר את שמו. קיצור, היה יום אחד יושב וכותב, הגיע ראש השנה, כתב תפילה אל חנן נחלתו בנועם להשפר. ויש שם כל מיני בתים, בקשות לקדוש ברוך הוא. היה כל מנהיג כותב איזה תפילה לראש השנה. והנה, היה לו ילד קטן בביתו, והילד הזה היה פיקח גדול, בגיל שנה, שנתיים, נשאר בבית, ושמו את המשרתת הגויה, הייתה שומרת עליו. הוא הייתה שומרת עליו. ויש, יצא, בזמנו היה הרב להמן, הרב של גרמניה. הוא כתב ספר אל חנן הקדוש. זה על המעשה הזה. שם הוא מתאר שיום ראשון הלכו לקחו לראש השנה, לקחו אותו, השאירו אותו בבית, והנוצריה הזו שמרה עליו. ביום השני, זו המשוגעת, אמרה, יש מצווה כאילו לקחת ילד יהודי ולעשות אותו חס ושלום, לשמד אותו. לקחה אותו, חטפה אותו וברחה. אלה מסכנים, חזרו מבית הכנסת, לא רואים. לא התינוק ולא האומנת. התחילו לרוץ ברחובות וצועקים, אל חנן, אל חנן, איפה אל חנן? מסכן אביו, בחרה, בסוף היא ברחה, עזבה את העיר והלכה למדינה אחרת. ובקיצור, הטבילו אותו לנצרות, עשו אותו נוצרי, הוא שכח מזה, אבל היה לו מזמזם באוזן, אל חנן, נחלתו בנועם להשפר. והנה, הלך וגדל, והוא היה פיקח גדול, למד את ההלכות של הדת שלהם, הרי כל יום הם מחליפים, כמו החוקים, כל פעם ממציאים חוקים חדשים. חדשים לבקרים, רבה אמונתך, חדשים לשקרים, רבה אמונתך. בקיצור הדברים, הלך וגדל וגדל וגדל, ונעשה, היה בקי בכל העניינים שלהם, היה לו קריזמה, כושר, מנהיגות, חוכמה, עוצמה, פיקח, נבון. הלך ועלה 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 עד שהגיע לוותיקן. שם אהבו אותו מאוד, אהבו אותו מאוד, ונעשה כומר גדול, בישוף של רומא. שבא אפיפיור למות, הגיע שעתו לתלע רוחו, אמר להם שזה האיש יהיה במקומם. טוב, אז הוא נהיה אפיפיור, אבל הוא רואה שהוא מהול, הוא יודע, הוא רואה, יש לו ברית מילה. מה זה צריך להיות הברית מילה הזה? הם לא מלים, הם נקראים ערלים. ישמעאלים מלים, אבל לא פורעים. אבל זה מעל פרוע, והוא בקיא, מבין, למד גם את התורה שלנו, הכל. חקר, הלך, נכנס לבית גרינזהם, לדעת מאיפה מקורו. מצא מסמכים שהוא נחטף, הוא יודע כבר מי זה אבא שלו, ידע הכל. אבל איך יעשה עכשיו? זה סכנה. והיהודים גם בסכנה יכולים להיות. כל יום גוזרים עליהם גזרות. מה יעשה? יום אחד, גמר בדעתו, והוא לבד גזר גזרה על היהודים. ואמר להם בסוף המכתב, אם אתם רוצים לזה, תבואו, תנמקו לנו, יענו, עשה לכם שימוע. למה אתם, זה, מה הסיבות שאתם מתנגדים? טוב, הם שמו עיניהם היהודים על אביו, רבי שמעון קיירה. אמרו לו, בוא איתנו. אמר, תבוא איתי, אבל אני לא אשאר לבד. נכנסו אליו. קיבל אותם, הכל, דיבר איתם יפה מאוד. הוא אדם צעיר, ו... אחר כך אמר, אני רוצה לדבר עם הרב לבד. תסירו כל איש מעליי. עכשיו התחיל לדבר איתו. דבר איתו בדעת, שאל אותו המון שאלות בהלכה, בעניינים. זה נבעל. שמעון קראו לו, לא שמשון. ושמעון נבעל. מה, מאיפה, זה כזה בקיא, כזה חריף.
אמר לו, תדע שאני למדתי את כל התורה של היהודים. תגיד לי, יש לך איזה דבר שמציק לך, מצער אותך? אמר לו, סליחה, אנחנו באנו כעת בשביל הגזרה. אמר לו, לא, אין דבר, תן לי לדבר איתך קצת. אני רוצה לדעת עליך קצת יותר דברים. זה נבהל, שמעון, מה הוא רוצה ממני? תחיל לחקור אותו וכו' וכו'. פתאום נענח, אמר לו, כן, היה לי בן. אמר, אתה יודע איך קוראים לבן? אמר לו, כן, אלחנן. אמר לו, אולי כתוב עליו, כתבת עליו, זה עליו כתבת את, את הפזמון הפיוט לימים נוראים? פתאום הוא רואה שהוא בקי. אלחנן, נחלתו, בנועם, להשפר. שתק, לא יודע מה לענות לו. אמר לו, כן. אמר לו, נו, ואתה יכול, תגיד לי, איפה הילד הזה? אומר, לא יודע, נעלם לי. ואתה תוכל לזהות אותו? אני רוצה לעזור לך. אבל לא, הלוואי, אבל אני לא, אני לא זה, הוא מפחד, הוא מדבר עם ראש הפאפה שלהם, זה רשע, אולי רוצה לסחוב ממנו סודות, לא יודע. סוף דבר, אמר לו, תגיד לי, ואם אתה, יש עליו איזה סימן מיוחד שזה? אמר לו, כן. כשהוא נולד, נולד עם שומה. מה שקוראים כתם לידה או איזה כתם, וזה נמצא בבטן בצד השמאל. אמר לו, אם אני אביא לך אותו וזה, אתה תוכל לגלות, לדעת? אמר, כן. מיד הרים את הגלימה שלו והראה לו רע, זה כן, זה הבן שלו. תחיל לצעוק. אמר לו, לא, שאף אחד לא ישמע, אני לא רוצה שידעו. אני כל זה, תדע, תחבולה עשיתי. הבאתי אותך לכאן, גזרתי גזרה על היהודים ששאתה תבוא ואני אוכל לדבר איתך, תן לי עצה איך אני בורח מכאן. ואז אמר לו שילך מצרפת לגרמניה ומשם לזה, מאיטליה וכו'. תמיד איטליה וצרפת היו מלחמה, גם היום הם אחד מכסח את השני, הם ביניהם, שטן ביניהם, שלום על היהודים. אז בקיצור, לאט לאט, בסוף ברח משם. ברח משם וחזר לדת היהודית. כל זה בזכות הברית מילה. זה אומר, זה שבעה. שבעה ימים יעבור, הכנה צריך שבעה ללידה. הגאון יעבץ, כותב, וטוב בעיניי מנהג הספרדים בארץ ישראל, שנוהגים כשנולד להם בן, שכל לילה ולילה באים תלמידי חכמים ולומדים שעתיים תורה, שהילד הזה יקלטו אוזניו דברי תורה. ובלילה האחרונה נשארים מניין כל הלילה עד הבוקר. ובבוקר מיד אחרי תפילת שחרית לוקחים אותו בכל שירה וזמרה והלל ותרועה, לוקחים אותו לבית הכנסת ושם מלים אותו. ככה המנהג היה מנהג יפה מאוד בשביל לעורר. ובמדרש כתוב, כאן עצמותיי תאמרנה השם מחמוך, בכל עבר ועבר תקיים מצווה. רצו רגליך לדבר עבירה, הווה רץ לבית הכנסת ולברית מילה. מי שרץ לברית מילה, ככה מעלתו גדולה. לא הסעודה, אלא הברית עצמו. להיות בשעת המילה, לשמוע את הברכות, יש אומרים נמחלים עוונותיו, מהרהר תשובה בליבו, נמחלים עוונותיו. אז הם שבעה ימים של החופה. אחר כך שבעה ימים, שמחות, לא עליכם, מי שנפטר, יש לו שבעה ימים. חג הסוכות, שבעה ימים. שם מיטה, אחרי שבע שנים. שבע שמיטות, עכשיו מוכשר, אכן גם הילד הזה. אחרי שעברו עליו שבעה ימים, מוכשר להיות יהודי וקוראים לו בשמו. זה הטעם העיקרי, לא קוראים שם. הרב זוכר הברית שואל, למה לא קוראים בשמו? כשהוא נולד, היו נוהגים לקרוא לו פרי חדש. יש לי פרי חדש, פרי חדש. מה השם? לא מגלה. אולי הוא מתייעץ עם אשתו בשקט, אבל לא עושים רעש וקוראים לו שם. יש כאלה טיפשים היום, הוא קורא לו שם בעודו בבטן אמו. לערל ועדיין בטן אמו, מה אתה... אז לא היה קורא לו שם. למה לא קורא לו שם? שלא יקרא שם על ערל. אלא מיד, תראה מיד, אנחנו מה עושים? איך שמלים אותו, הוא מברך,
את הברכה, והאבא מברך להכניסו בריתו של אברהם אבינו ושהחיינו, אז התימנים יש להם מנהג מאוד מעניין. מיד אחרי הפריעה, עוד לפני הקוס, בא בברית שמואל, בא בברית יצחק. ככה צועקים, אחר כך עושים לו מי שברך. אבל אנחנו הספרדים ושאר העולם, ככה עושים. קח קוס, מברך בורא פרי הגפן, מברך קורא את הברית, אבל צריך לטעום. יש, המנהג הקודם, לא היו אפילו טועמים מהיין מזכירים את שמו קודם. אבל כתוב הפוסקים, לא, זה הפסק. אז טועם מעט מהקוס, ואומר אלוקנו ואלוקי אבותינו, קיים את הילד הזה לאביו ולאמו, ויקרא שמו בישראל, משה. וכן על זה הדרך. ויש אומרים שמי שקראו בשמו, והוא נמצא שם בהרהר תשובה, נמחלים לו כל עוונותיו. לכן לא מגלה שאולי כל אחד יגיד, אולי יקראו בשם שלי, אולי יקראו בשם שלי, ויבוא לברית. יבוא לברית ונמצא ברוב עם הדרת מלך. וגם כמו שאמרנו, כל עוד הוא ערל, לא קוראים לו בשמו. אחרי שנימול, קוראים לו בשמו. יש שאלה לא עליכם, פעמים נולד תינוק, והוא פג. או יש לו איזו בעיה רפואית, ועדיין אסור למול אותו. אז כתבו הפוסקים שאם עבר שבוע, שבועיים, ולא נראה באופק הזמן של המילה, עדיין זה מוקדם, אז יקראו לו איזה שם של רפואה, כמו רפאל, חזקיה, רחמים, חיים, שמות של חיים כאלה, יקראו לו בינתיים, ואחר כך במילה יקראו לו את השם העיקרי שרוצים לקרוא בו. והקדוש ברוך הוא יפקוד בזרע של קיימה בנים זכרים לכל חסוכי בנים לירצו. אחרי זה אומרת התורה, שאת ואיש אדם כי יהיה באור בשרו, שאת או ספחת או בהרת, והיה באור בשרו לנגע הצרעת. אומר מדרש תנחומה, מה זה שאת, ספחת, בהרת? זה שלוש סוגים של מיני צרעת להולכים. אומר שאת זה לשון גאווה, שהוא מתנשא. על כולם. ספחת זה אוהב ממון, לא מעניין אותו כבוד. הוא ילבש קרעים, ייסע באוטובוסים בלי כסף, ייסע ברכבת, כמו בהודו, על הגג של הרכבת, על הזה. אבל כסף, זאת אומרת, כסף זה עיקר. כסף נקרא ספחת. למה ספחת? הרמב״ם כותב, כל מה שיש לו לאדם זה חלק ממנו. נגיד, למד תורה, למד חוכמה, למד מדע, למד זה, הכל זה הוא, זה שלו. וגם המדע אפילו, זה גם לא שלו. למה? לפעמים מתחרפן בן אדם, לא לכם. לא, חוץ מכם, מקבל שיתוק, שוכח הכל. אבל תורה נשארת שלו עד הסוף. כך אמר רבי יוחנן, לוחות ושברי לוחות מונחים בארון, יזהרו בזקן ששכח תלמודו מחמת אונסו. זאת אומרת, אם יש מצב, לא יבוא ולא יהיה. היה איזה תלמיד חכם גדול, ופתאום חלה ואיזה מחלה לא עליכם, חזר לתפקד, אבל כל התורה שכח. אנחנו צריכים להוג בו כבוד, כמו ביום שהוא היה נותן, לומד תורה ומלמד, הכל רגיל. זהרו וזקן, שכח תלמודו מחמת אונסו. למה? וזה מניח, לוחות ושברי לוחות, זה שברי לוחות, מונחים בארון, אותו מקום. אז התורה לא תעזוב את האדם, זה נשאר איתו. שאת או ספחת, או בהרת, בהרת זה לשון הרע, שהוא מדבר על השני, מבייש אותו. ואז אזיל סומכה ועתה חברה, יוצא חס ושלום, לא אותו. והיה מעשה, מדרש תנחומה מביא, אומר היה מעשה. היה פעם, בזמן השמד, בזמן שהגויים מחשמם, חריבו בית שני. ואז לקחו בשבי הרבה אנשים. היו מסכנים, קבוצה של סוחרים, נסעו לחוץ לארץ כדי לנסות מזלם שם. והיה איתם שם איזה בן תורה. היה להם איזה ערב אחד, ישבו שם על הסיפון של האונייה. מקשקשים, כל אחד מספר קורות חייו, איזה סחורה יש לו, איזה עסקים, מי חייב לו כסף, כמה יש לו השקעות, איפה השקיע, מדברים ביניהם.
הם כל אחד מספר את הסיפור שלו. פתאום תפסו את זה הבן ישיבה. תגיד לי, ואתה מה, איזה עסקים יש לך? אמר, אני טוב שכרה משכר כסף, אני לומד תורה, יודע שישה סדרי משנה, יודע הלכות, יודע לפרש את כל החמישה עומשי תורה, בקי בכל התנך. התחילו לצחוק עליו. הוא לא, מה, מדברים כסף, מה אתה? מי אתה? מה אתה? לא עבר יום אחד, באה אונייה פיראטית, שבו את כולם, שמו אותם בשבי. הביאו אותם לאיזה עיר מסוימת, ושם מכרו אותם, מי רוצה לי? באו יהודים, פדיון שבויים. אז את כל היהודים האלה, היו קבוצה קטנה, פדו אותם ולקחו אותם. עכשיו, מסכנים האלה, כל אלה, היו צריכים לחפש להם מקום. מי יאחסן אותם, לכמה זמן, בגדים, כלכלה וכו'. אבל זה, ראו אותו מלא תורה, כך אומר מנסת התחומה. לקחו אותו, אמרו לו, אתה תהיה רב שלנו. מה, אנחנו מחפשים רב, הנה, מהשמיים שלחו אותך. הושיבו אותו בראש והיה דורש כל היום, בעל פה, לעמד אותם. באו אלה הסוחרים שהיו צוחקים עליו, אמרו, עכשיו הבנו מה אמר לנו, טוב שכרה משכר כסף, הנה הוא, איפה שהולך התורה איתו. אבל הם, איפה הממון שלהם? הלך, רח, דייע, אין כלום. אומר לכן, זה נקרא ספחת או בהרת, תיזהר, תהיה זה. והם כולם, אז כנגד הסעת, שהוא היה גאה, מביאים אותו לארון הכהן. והוא בא אל אהרון הכהן. למה אהרון הכהן? אהרון הכהן ילמד אותו להיות ענוותן. כי מה היה? קורח ועדתו קמו נגד אהרון. מה אמר להם? ואנחנו מה? כלום. ולא כלום. אברהם אמר עפר ואפר. ודוד אמר ואנוכי תולעת ולא איש. תולעת. אבל משה ואהרון אמרו, ואנחנו מה, גם לא תולעת, לא עפר, לא אפר, כלום. זה אהרון הכהן. זה בשביל הסעת. ההוא שאוהב ממון, ואם אותו לאהרון הכהן, אהרון הכהן אומר לו, תראה, אפילו בית אין לי. לא רק רכב, עגלה, אופניים אין לי, אפילו אופן אחד, אופן אחד בארץ אין לי, כלום. אז תראה, ואני, ברוך השם, סס ושמח. אז זה, והוא שמדבר לשון הרע, ואוהב כל הזמן לבזות, זה בא לאהרון הכהן, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. אחר כך, הגמרא אומרת, וראו הכהן, מה זה וראה? בטח, ראה, חוזר עוד פעם, וראה הכהן, וראו הכהן, כמה פעמים חוזר? מראה לה, באה הגמרא אומרת, אסור לראות בלילה. צריך לראות ביום. אור השמש, לוקח אותו, וכן, ואם יש עננים, לא מועיל. יום המעונן, לא. וכן, אם הכהן, לא עליכם, יש לו רק עין אחת, ורוצה לראות, לא מועיל. צריך וראה הוא. בשתי העיניים יראה. צריך להביא כהן שרואה בשתי העיניים ובקי. וכן בין השמשות, כעת שקעה חמה, ועדיין לא נהיה חושך, לא מועיל. צריך שיהיה אור מלא. מה בא ללמד אותנו? הגמרא במסכת ביצה אומרת ש... שם עניין אחר. הגמרא אומרת שהסוד הוא שגם כעת הכהן כביכול לקדוש ברוך הוא גם נקרא כהן. הוא רואה אותנו. עכשיו בלילה גלות, לא מזכירים עוונות של ישראל בזמן שאנחנו בגלות. אנחנו בצער. גלות נוראה, תאר לך איזה גלות. אנחנו באנו פה בארץ ישראל, תאר לך נורא. הנה חייל שנהרג לפני 37 שנים, מצאו את העצמות שלו, הביאו אותם לכאן. איזה ניסים, איזה נפלאות. גמרא אומרת, אדם צריך להתפלל עד זיבולה בתריתה. למוות תוצאות, צריך להתפלל אפילו שהמיטה, ולא רק המיטה, אחרי המיטה שיהיה לו מנוחה, יהיה לו קבר ישראל. לא כל אחד יכול, זוכה, תראה מסכן. והצדיק ימצאו את הטלית שלו.
ואת הסרבל שהיה לובש, הכל. תאר לך איזה 37 שנים עברו. ואז אומר לכן, תראה, אל תדבר על ישראל בזמן שאנחנו בגלות. ולא ביום המעונן, יום המעונן מה זה? גמרא אומרת, תפילה לא עולה ביום מעונן, למה סקוטע בענן לך מעבור תפילה. צריך כל זה בא לרמוז לנו שאנחנו צריכים להתחזק, בפרט כעת בימים האלה, זה ימים מאוד גורליים. אלא הם כל הזמן קמו עלינו ממש מלחמת גוג ומגוג. זה מלחמת גוג ומגוג. מה יהיה גוג ומגוג? לפי מה שכתוב בכל ספרי המדרשים, מלחמה נגד השם. איך אמר, התייצבו מלכי ארץ ואוזנים נוסדו יחד על אדוני ועל משיחו. איך על השם? איך ילחמו עם השם? מה, דור הפלגה יבנו מגדלים בשמיים? אלא זהו, למנוע מאיתנו תורה. למנוע... אז כל אלה, כל אלה השאר, לא זה. וגם, תסלחו לי, גם יש חרדים, הם דואגים לעצמם, לא דואגים לספרדים. תראה, עד שקם מרן עליו השלום, כמה סגר את הספר, כמה תורה היה נותן, כמה שאלות היו באים אליו. אני לא מגזים, מאות שאלות היו מגיעים מכל העולם, כל יום אליו. אם בטלפונים, אם במכתבים, אם בזה. וכל זאת, עזב את הכל, היה עוזב את הכל באמצע, זה היה בנפשו. ורץ והולך להקים עוד תלמוד תורה, עוד ישיבה, עוד כולל, עוד איזה קהילה בקצה העולם. תראה כמה יש היום במקסיקו, וזה, באים לפה, אני לא הייתי שם אף פעם. באים, אומרים, אנחנו לומדים תורה, אנחנו... אתמול הלכתי לתקן את הכובע. פתאום אני רואה שם איזה שלושה, אתה, זה, בוא, תן לנו ברכה, איפה אתם? הם במקסיקו, לומדים שם תורה, איזה 300 אברכים, איזה זה. ספרדים כולם משלנו, ויודעים תורה ושולטים בכל הזה, איפה יש דבר כזה? והכל מרן עשה. עכשיו, זה מה שאנחנו נעשה כנגדו. למה עושים ככה? אז אומר לך, הוא פעם היה גם שם, שהוא היה שם, לא היה לנו כלום, היינו עניים מרודים, איפה היינו מושפלים. כל המפלגות חתכו בנו, מה הרסו אותנו. אני זוכר אחרי ששת הימים, זוכר, ראיתי את זה בעיניים. הלכתי יום אחד לתת שיעור ברחוב ירמיהו למעלה. מה אני רואה? מכוניות נוסעות לאן? לשטחים. היו כל שבת יוצאים, פעם זה היה כדורגל. עכשיו אחרי זה נוסעים לרמלה, נוסעים לשכם, והיה, אני ראיתי בעיניים, אישה ספרדיה משלנו, זקנה יושבת באוטו ליד הבן שלה בשבת, והיא יש לה לפה על הראש, אתה יודע מה זה? זה כמו מצנפת, והסיר של החמין כזה גדול על האוטו. זה אני ראיתי ברחוב ירמיה. והם נוסעים לאן? נוסעים לשכם, נוסעים לג'נין, שם היו הולכים, עד שהקדוש ברוך הוא עשה אינתיפאדה, ודי, נפסק. היו הולכים לרמלה, קונים שם פיתות. התברר שהפיתות שלהם היה עם חלב, היו שמים שם חלב סוסים, חלב גבלים, שיצוס ויתפח. והיו אוכלים את הפיתות, גם מאכלי גויים, גם פת של גויים, גם חלב עם בשר. כל האיסורים היה שם. אז זה מה שעשו לנו. הרסו אותנו עד הסוף. אשריך השמי, אשריך אתה. ניצלת מהם. נכון? כן. הנה, אתם רואים, הוא היה, לקחו אותו לקיבוץ, בצפון. והוא אמר, אני רוצה רק ירושלים. איים על כולם. הוא הראשון, לפני המרוקאים, הוא הקים את הפנטרים הלבנים, הוא הקים. כן. עשה מלחמה ובא לפה, הנה יש לו ברוך השם, צאצאים תלמידי חכמים. אז ככה עשה מרן, מסר נפשו. פעם סיפר לי, הייתי באוטובוס, עשיתי לבני ברק, אז רק שם להתייעץ עם עליו השלום רב חיים גריימן. נסעתי, אז עדי באוטובוס ישב לא פחות או לא יותר, היה חבר כנסת שלמה לורנץ, תמיד חכם היה. אז דיברנו בדרך, סיפר לי בדרך,
אמר לי, תדע, אתה יודע מי זה הרב עובדיה יוסף? אותי, ודאי, אני יודע. מכירים אותו, אנחנו 60 שנה. אומר לי, אתה יודע, יום אחד ראיתי אותו נוסע לקריית מלאכי. עוצר שם, יורד באוטובוס ויורד. אחרי זה, אחרי שבוע, עוד פעם אני רואה אותו נוסע לא לאן, לגדרה. אמרתי לו, סליחה, אני יכול לשאול אותך שאלה? אמר לו, כן. אמר לו, אתה דיין בבית הדין, נכון? ומה, אתה לא, מה, אתה לא הולך לביתה לאכול? אומר, לא. אומר, איפה אתה הולך? אומר, אני בבית הדין, באו אליי כל מיני משפחות, גירושים ועניינים, והילדים, יש איתם בעיה לרשום אותם באיזה בית ספר, והאישה רוצה ככה, והאיש רוצה ככה, אז אני הולך, נוסע אליהם הביתה, לשכנע אותם, והנה, הוא מראה לו את הרשימה, מוציא פנקס, הוא על דעת עצמו, הרב, מי היה עושה דבר כזה? מי היום יעשה דבר כזה? הלך, עלה לאוטובוס, נוסע לכל מיני ערים, דופק בדלתות של הבתים, משכנע אותם להכניס אותם לבית ספר של חינוך הצבאי, אז לא היה תלמודי תורה. אחר כך אמר, מתי נעשה לנפשנו? ותראה מה הקים, איזה היום בני יוסף נקראים, מה בן פורת יוסף, כן ירבה וכן יפרוט. בתי ספר של בנות, וזה, ואחרי כל הישיבות, היום כל הישיבות שיש, גם אלה שהולכים אצל האשכנזים, הם מדברים נגד הספרדים, הם עצמם, איפה גדלו? מי גידל אותם? ואלה מי גידל? אצלנו, בזכותו. הוא היה מקבץ קיבוצים לאנשים, ותראה, דורות על גבי דורות של תלמידי חכמים יצאו מתחת ידו. כמה עשה? וככה אנחנו נעשה לו עכשיו, מותר זה ככה, להרוס את כל מה שהוא בנה, והוא מסתכל עלינו בשמיים. צריך, רבותיי, צריך לעמוד על המשמר. בפרט עכשיו, זה מלחמת קיום. חס ושלום, רוצים להרוס את הישיבות. הנה הוא אומר בפירוש. הוא קורא לעצמו הצדיק מקישינייב. שמעת עליו? טוב שלא שמעת. מתחיל באות למד. זה השם ישמור. הוא אומר, הדבר הראשון שאני אעשה, אחרי זה כל הישיבות לצבא. אני אשאיר רק את המובחרים, הוא יבחן מי המובחרים ביותר. הוא יודע, וכי מי יודע מה? הגמרא אומרת, 1,000 תלמידים, היה פעם ראש העיר פה, הראשון, על שמו יש אצטדיון, מסכן, כעליו. אז הוא פגש את הרב, אני זה הייתי שם. הוא אומר לו, תגיד לי, כמה ישיבות יש לכם? שמה אתם צריכים ככה ישיבות? אני אמר לו, מה? אתה לא יודע את הגמרא? איזה גמרא מה? מאיפה הוא יודע הגמרא הזה? בקושי יודע לכתוב את השם שלו. אומר לו, 1,000 תלמידים נכנסים לבית המדרש, 100 יוצאים בעלי משנה, 10 בעלי הלכה, 1 מורה הוראות. אמר לו, כל 999 שלומדים בישיבה, כשיצא אחד רב פוסק, שידע הלכה מה אסור, מה מותר. זה אומר זה, אז ככה, מסירות נפש. אין לנו רק את התורה הזאת, אז אנשים מחפשים. אני רוצה לשבור את הבגץ, אתה תוכל על הבגץ, הוא רוצה לעשות זה, יש כל אחד יש לו איזה תוכניות. חביבי, בוא נלמד תורה, אתה לא יודע מה התורה עושה. התורה היא מורסת את הכל. הנה נסראללה, מי נמצא בבונקר, אתה או נסראללה? הוא מסרלה. בזכות מה? בזכות התורה הקדושה. עומדות היו רגלנו בשעריך ירושלים. אומרת הגמרא, עומדות היו רגלנו במלחמה, בזכות הישיבות והבתי כנסת ובתי מדרש הנמצאים בשערי ירושלים. אז זה רבותיי, צריך להתחזק ולחזק את לומדי התורה עוד ועוד. בפרט אנחנו הספרדים יצאנו מחושך לאור, ואנחנו איזו היסטוריה מפוארת יש לנו. תיקחו 1,000-2,000 שנה אחורה, איפה התורה הייתה? בבבל. אחרי זה הגאונים. אחר כך מי היו ראשי הפוסקים? לפני שהגיעו היהודים לצרפת ולגרמניה, היה הריף, הרמב״ם, אחרי ספרד, אחר כך התפזרו, הגיעו לצרפת, הגיעו לגרמניה, הגיעו לשם, אבל לנו איזה היסטוריה מפוארת. קחו רבי חיים בן עטר, איזה ענק היה.
אני מרוד וענק בתורה. קחו את הרב חידה, איזה גאון אדיר. וכן על זה הדרך, תיקח ותראה, הרב צרור המור, רבי אברהם סבא, כמה סבל, כמה נדד מגירושי ספרד. גירוש ספרד, אתה יודע כמה יהודים היה לנו שם? למעלה מחצי מיליון יהודים. 200,000 מהם הרגו אותם הספרדים, ממה שמה. 300,000 יצאו בגולה. תראה, ברבנל, ראש חכמי ישראל היה. הוא התחנן אליו המלך שישאר, אמר לו, לא, איפה הולכים כל היהודים, אני הולך איתם. כך היה המנהיגים שלנו, מוסרים נפש. וכך היה בכל ארץ וארץ. כמה יהדות במרוקו, הנה רבני מרוקו, מאיפה באו? מספרד, מקורם בספרד. הגלות של ספרד, באו אחר כך לשם. באו לצפת, באו חלק למרוקו, חלק לטורקיה. טורקיה היה 5,000 גדולי עולם. 5,000. אתה יודע כמה ספרים יש של רבני טורקיה? אם תשב יומם בלילה להדפיס, לא תספיק. בכל מקצועות התורה. תראה, רבי אליהו הכהן מאזמיר, בעל שבט מוסר, כמה ספרים כתב, בהלכה וזה. הוא סידר את הספר כנסת הגדולה, רבנו חיים בן בנישתי, לפני 400 שנה. אז תראה איזה פאר היה לנו, והיום התורה חוזרת, ברוך השם. זה שאני אומר לכם. בכל ארץ, אתה רואה, אתה משתומם. פתאום בארגנטינה יש כל כך הרבה תורה, פתאום יש בניו יורק, מה, סיפרו לי אנשים מה קורה שם כל בוקר, אחרי התפילה, 3 קבוצות, כל אחד 300 איש, סוחרים, בן פורת יוסף שלנו, שאתה תראה אותם, אתה לא תקנה אותם בגרוש, יושבים, לומדים תורה, הכל בזכות מרן. אז זה לא רק פה, ולא רק איפה שאתה רואה, זה בכל העולם כולו. זה אומר לכן, ומה, זה מהרחמנות שלו, היה מוריד דמעות על כל אחד ואחד. זה לא ככה. הפסוק אומר, וראה הכהן, וראה הוא הכהן. מה זה עוד פעם, וראה הוא? אומר המדרש, אם היה למשל חתן, בא להיכנס לחופה, היום הוא צריך להתחתן, שבוע הבא הוא מתחתן. והכהן מסתכל, רואה זה נגע. לא אומר לו. אומר לו, תבוא עוד 7 ימים. ואחר כך הוא בא עוד 7 ימים, באמצע ימי החופה, לא אומר. עד ששומע שגמר את ימי החופה, אז אומר לו שצריך להיות מוסגר 7 ימים, מתפלל עליו, מתרפא, ככה היה מרן. איזה סבלנות, איזה אהבה לכל אחד ואחד למסור נפשו בשבילם, וכן על זה הדרך. אומר לכן, תראה, עליו השלום. אז היה רבי אברהם פלאצ'י, בנו של רבנו חיים פלאצ'י. עליו השלום. הוא היה לו, לרבי חיים פלאצ'י, 3 בנים. הגדול זה רבי אברהם. אנחנו מספרים עליו. השני, רבי יצחק פלאצ'י, הוא בעל יפה ללב. כל חכמי אשכנז היו מתפלפלים איתו עד היום, מעתיקים את דבריו. באיזה דברים, משהו מבהיל. והוא כתב 10 חלקים על השולחן ערוך. יפה ללב. יצחק פלאצ'י. זה רבי יצחק. והשלישי רבי יוסף. גם הוא כתב כמה וכמה ספרים, הוא היה משמש את אביו. אז רבי אברהם פלאצ'י שואל, אומר רגע, אני רוצה להבין. הגמרא מסכת זבחים, דף פה ח', כותבת שהבגדים של הכהן היו מחפרים. והמצנפת הייתה מחפרת על גסי הרוח. אז מה הבעיה? זה שקיבל... הרי בשביל מה בא? סעט, אמרת. למה סעט? הוא, יש לו גאווה. ילך לבית המקדש, הרי בית המקדש היה קיים, הוא הולך לכהן, ויכנס אצל הכהן, יראה את הכהן הגדול עם המצנפת, והראייה מחפרת, ואז הוא מתרפא. לא ככה, בזוהר מובא שהיו, מי שהיה בא להקריב קורבן לבית המקדש, עצם זה שהיה נכנס, וסומך ידו על העולה, או על החטאת, או על האשם, איזה קורבן שהיה, או אפילו קורבן שלמים. והיה הלוויים, היו מנגנים, הניגון, הוא היה נשמה, היו יודעים איך לנגן, למשוך את נשמתו, כמעט הייתה פורחת ממנו. ואז הנשמה הייתה עולה, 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 עולה,
ומתארים אותה על ידי הניגון. יש להם כלים, עלו בצלצלי שם, עלו בצלצלי תרועה, וכן על זה הדרך. עד כל הנשמה תהלל, יא, הללויה. 10 מיני ניגונים. תראה, כותב רבי יוסף חיים, הנה עוד מעט יש לנו ראש חודש, נכון? מתי ראש חודש? השבת. השבת ראש חודש, אתם יודעים איזה מעלה? אז אחרי שבוע אנחנו נעשה ברכת הלבנה. מוצאי שבת לא זה, שיבוא אחריו בעזרת השם. אומר רבי יוסף חיים, אתה אומר הללויה, הללויה בקודשו, תספור. הלו אל בקודשו, הלו בקיעו זו, הלו בגבורתם, הלו קרוב גדלו, הלו בתקע השופר. כמה נהיה? 5. תקע השופר, ולו אלוהי כינור, הלו בטרוף ומחול, הלו במינים מעוגב, הלו בצלצלי שמה, הלו בצלצלי תרועה, 10. תזכור 10 ספירות, באצבעות ידיך תמנה אותן. ואחר כך תאמר, כל הנשמה תהלל, יא. כל הנשמה תהלל, אומר רבי יוסף חיים, אל תשכח מה כתב רבנו הארי, כף, ה-תף, כל הנשמה תהלל. זה השם מכה את כל האויבים שלנו. כולל את אלה שרוצים לקום על התורה הקדושה. כל הנשמה תהלל, יא, הללויה. וכף ה-תף, זה אחד משמות אב. 72 שמות היו חקוקים על המטה של משה רבנו, אחד מהם, כל אחד 3 אותיות, אחד מהם כף ה-תף. אז זה אומר, כל הנשמה תהלל. אומר זה, אז תראה מה המעלה שלו, כמה מעלתו גדולה. ועוד, תדעו גם ששבת ראש חודש, נזכיר כמה מילים, כמה היא חשובה, כמה היא מעלתה גדולה. למה? אומר הרשש, ידוע שכל חודש אנחנו מתקנים את 4 שבועות של אותו חודש. והם כנגד יוד, כ, וו, כ. 4 אותיות, יש לנו 4 שבועות בחודש. אבל רגע, ליוד יש קוץ היוד, וקוץ היוד הכל תלוי בו. תראה, בן בחי כותב, שאדם בא לכתוב איזה עוד, סופר בא לכתוב ספר תורה, הוא מוכרח לכתוב בהתחלה יוד. אתה רוצה לכתוב א', אני לא יכול בלי עם הקולמוס לכתוב בהתחלה יוד. אתה בא ב', אתה מתחיל ביוד. מתחיל ג', מתחיל ביוד. ד', ביוד. ת', ביוד. ש', ביוד. הכל יוד. למה יוד? שמו של השם מתחיל באות יוד. אבל רגע, ליוד עצמה יש קוץ היוד. מה זה קוץ היוד? זה כתר. אתה תקרא פתח אליהו. אנחנו לא יודעים קבלה, אבל פתח אליהו זה שגור בפי כולם. מה הוא אומר שם? חוכמה. זה מוחה ימינה, חוכמה. מוחה שמאלה זה בינה, נכון? תפארת גופה. חסד דרועה ימינה. גבורה דרועה שמאלה. עכשיו, כשהוא מגיע לכתר, מה הוא אומר? הוא אומר, הכתר, והיא כרכפתה דתפילה, גולגולת שעליה אני שם את התפילין. אבל מה זה הכתר? נעלם. אני לא יודע מה זה. שמה יושב הקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב, יושב בסתר עליון, סתר. אז זה הכתר. שואל הרשש, הרי אנחנו צריכים לתקן את העולמות, אבל את הכתר מתי מתקנים? אז בראש חודש, יש לנו ראש חודש, זה ראש, נכון? אז אתה מתקן, אתה אומר לי, שבוע ראשון חוכמה, שבוע שני בינה, שבוע שלישי תפארת, שבוע רביעי מלכות, יוד כ וו כ. אבל איפה הכתר? אומר, עד שיבוא ראש חודש בשבת, תדע מעלתו עצומה מאוד מאוד מאוד. ואתה עולה במדרגות, הוא מתאר שם את המדרגות, זה משהו מפחיד. מחר בלילה, כל ישראל יבוא לבית הכנסת. אומר, תפילת ערבית, אתה עושה תפילת ערבית? יש קידוש, אחר כך, לפני זה ברכת מעין שבע, וקידוש, אתה מעלה את העולמות לכתר, אבל המדרגה הראשונה בכתר. אתה מתחיל כי אנחנו עולים מדרגה אחר מדרגה. זה מדרגה אחת. אחר כך, אומר לך לנוח, תאכל. תעשה סעודה ותוסיף משהו לכבוד ראש חודש, ותשיר עוד שיר לכבוד ראש חודש, ועוד ותשמח ותלמד תורה. אחר כך תבוא בבוקר לבית הכנסת.
אומר, אתה אומר קטורת, תראה מה זה. אנחנו לא שמים לב על התפילה, מה אנחנו עושים. אתה אומר, ריח, ניחוח אישל השם, במילים האלה, העולמות עולים לעוד יותר גבוה, לבינה. נשמעת כל חי, עוד יותר אתה עולה. אחר כך, יש לנו את העמידה. לחש וחזרה של שחרית. ולחש וחזרה של מוסף. אני כל זה אומר לכם מפי הרשש. מה שהוא כתב, אני לא מבין מה, אני כמו טוקי, מעתיק לכם את הדברים. לחש וחזרה של שחרית, לחש וחזרה של מוסף, עולים לחוכמה של הכתר. מה שאין באף פעם. אומר, טוב, אבל יש הרגע, אפשר לעלות לכתר של הכתר? אומר, כן. אתה ביום שבת תלמד תורה, תלך לישון איזה שעה, תעזור כוח, תקום, שב תלמד תורה, תבוא לתפילת מנחה. במנחה עולים לכתר של הכתר, אין עלייה כזאת. אומר, זה אין, חסר תקדים. אין עלייה כזאת. אתה עולה לכתר של הכתר במנחה. ואיפה? בקטע שאתה אומר, יכירו בניך וידעו כי מיתך היא מנוחתם. מיתך, איך תראה בן ישחי, הוא העתיק דברי רבנו הארי. מיתך מעט כף, מעט כתר היא מנוחתם. מה פירוש? אומר, תראה בזוהר, אומר, לפני ויבוא עמלק, זה מה שרוצים לבוא לנו עמלק עכשיו, השבוע. אז אומר, לפני זה מה כתוב? ואל נסותם את השם למור, היש השם בקרבנו עם עין. לא מובן, אומר, רגע, אני לא מבין. רבי שמעון עצמו שואל, אומר, מה, הם לא ידעו אם יש השם או לא? מי קרא להם את הים? הם ראו את הקדוש ברוך הוא בים, נכון? כמו גיבור וזקנו שחורה. זה אלי וענווהו. אחרי זה, ויצעק אל השם מים, מים, ויצעק אל השם, ויראו השם עץ, וישלך אל המים, שם שם לו חוק ומשפט, ושם ניסעו. אז הם ראו את השם. ירד להם מן. מי יוריד להם מן? משה אומר להם, הנה, הקדוש ברוך הוא מוריד לכם מן. עננים, רואים את העננים. ולא רק עננים, הולך ענן לפניהם, וענן השם לפניהם יומם, להנחותם הדרך ולילה, בעמוד אש, להעיר להם ללכת יומם ולילה. אז רואים את השם, מה זה הנסותם? אומר, לא, הם רצו לדעת, האם ההנהגה, ככה רבי שמעון אומר, האם ההנהגה שלנו כעת, היא מצד הספירות, שאר הספירות, החוכמה, הבינה, או הכתר, אבל איפה זה כתוב? הוא אומר, הנה, ואל נסותם את השם לדעת היש. השם, מה זה השם? יוד, כ-וו, כ, מה שאמרנו עכשיו. כמו ארבעה שבועות של הימים האלה של, של החודש. עם עין, עין, אומר רבי שמעון, זה כתר. עין, כמו שאמרנו, גולגלתה, זה נקרא קרקף צד התפילה. מה יש בכתר? לא יודעים. למה האדם צריך לחסות את הראש, כך כותב הרמב״ם? בשביל שהשכינה מעל ראשו של אדם. לכן צריך לחסות ראשו. אז זה, הם רצו לדעת, דעבדו בניסיונה, כך לשון האדרה. דעבדו בניסיונה, עשו בניסיון, עשו איזה פעולה של ניסיון. אז מה למדנו מפה? מנחה. זה שיא העלייה. בעמידה של מנחה, ואפילו תפלל מנחה גדולה. אז עכשיו בא בן אדם אומר, תראה, אני, יש לי בעיות, מה אני, איך אני אתפלל, מה אני צריך לעשות בשבת? מה אני אקרא ספר דברים, אקרא ספר יהושע השופטים, מה אני אעשה? אל תעשה כלום. תבוא במנחה, תתפלל. בסוף תפילת מנחה, תגיד, אבא, אתה אבא שלנו, אבא, אתה יודע מה אני צריך, תן לי. הוא יודע לבד. כך אמר רבי שמעון. אמר, ענה אנט אלוה הרב, וענה חובי רב רבין, אתה אלוהים גדול, ואני החטאים שלי גדולים. יאה לאלוה הרב למסנה חובין רב רבין. יפה הוא לאלוהים גדול שיסלח לנו על חטאים גדולים. והוא אבא שלנו, אתה נתפלל איתו, ובתפילת מנחה השבת הזאת, היא יותר, תאר לך, לא היה לנו מראש חודש טבת בשבת, ראש חודש. אז את כל החודשים האלה,
שבט, אדר ראשון, אדר שני וניסן, אתה מתקן בכתר במנחה של שבת זו. כך כותב הרשש. אז תאר לך איזה מעלה, זה יום גדול מאוד, ובפרט ניסן, ראשון הוא לכם בחודשי השנה, שבת של שלושה ספרי תורה. הרי אמרו הפוסקים, שלושה ספרים נפתחים, תזכור את ראש השנה. אמר רבי קרוספדאי, שלושה ספרים נפתחים, זה השלושה ספרים שאנחנו בשבת מוציאים. אז אדם יחרד ויזכור, וגם כל אחד מאיתנו ייקח על עצמו לחזק עוד ועוד את התורה, את המציאות של החוכמה והיראה ועבודת השם הטהורה, שבעזרת השם לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, ולא לשכוח את המוסדות הספרדים, להעלות אותם עוד ועוד ועוד, כדי שבעזרת השם ניגאל גאולת עולמים במהרה בימינו, אמן. שלום רב על משכבו, מה יופיו ומה טובו, דובר אמת בלבבו, אדוננו בר יוחאי, ואמרתם... איי, איי, איי. במנחה של שבת, תתפלל. נו? רעבה דרעבים. יש ספרים וקמחא דפסחא. היום קמחא דפסחא אפשר לתת מראש חודש, היום ערב ראש חודש, עניינו גדולה מאוד, ויש ספרים בחוץ של פסח, בעזרת השם. וידידיה אוסף צדקה לתלמידי חכמים עניים, גם קמחא דפסחא. תזכו למצוות רבותיי, ותצליחו ותראו את צאצאיכם עובדי השם באמת, ונקבל משיח צדקנו בקרוב. רבי חנניה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך. חנך, שמע עצמו, יגיד תורה ויעבור.